שבוע לא רגוע, עבר על הכחולים מפתח תקווה שחזרו אל מסלול ההפסדים אחרי שספגו רביעייה אצל הפועל ירושלים וצנחו עד למקום ה-11, ונכון לעכשיו הקבוצה של דן רומן מציגה את ההתקפה וההגנה החלשות בליגה. הערב מגיעה למושבה הקבוצה של שרון מימר אחרי שפגשה גם היא נציגה ירושלמית וספגה הפסד ראשון לעונה, אבל עדיין מדובר באחת משתי ההתקפות החדות העונה, והמטרה של בני ריינה היא ניצחון רביעי ולהישאר בצמרת הגבוהה. בואו נראה את היציאה הזו קדימה, שקר מבקש את הכדור בחזרה, יכול לעשות משם משהו שיסכן. הנה קייס גדם במספרת, איזה גולו! הצלה גדולה של וולף, ומה שראינו כאן מקייס גדם זה חתיכת ביצוע, הצלה נהדרת של הארגנטיני. וואו, ארגנטיני משלנו, נכון, אבל איזו הצלה ואיזה ביצוע של קייס גדם. הוא מתחיל להסתמן לחץ, אבו פרחי לסמביניה, נהרינה רוצה שער ראשון מהיר, שקר, שקר, שקר בועט, גפוה מדי, נהרינה מסוכנת. מסוכנת כי גם מכבי פתח תקווה נותנת לה להיות מסוכנת, אתה לא יכול להשאיר את מוחמד שקר ככה, כל כך חופשי בתוך הרחבה. ועשה את הכדור הזו לעבדאללה ג'אבר, חושב שהייתה לו התלבדות אם ליפול ברחבה או לא ליפול, אבו פרחי. כדור טוב למרכז, גאנם משתחרר, בועט, והנה 1-0! קייס גאנם חתום על הבישול הזה, והשער הזה של גיא חדידה שלא חוגג מול הקבוצה שבה הוא שיחק. אתה יכול לחגוג, חדידה? נכון. אתה יכול לחגוג. 1-0 לבני ריינה, זה קורה בסיום הדקה 14. גיא חדידה חוגג את השער הרביעי שלו העונה. נראה את רגל שמאל. זה נכנס כמעט, כמעט השוויון, כדור מסוכן של רויזמן. כדור פוגע בדרך בשחקן של בני ריינה. בני ריינה, נכון? כן. שאלה מה מכבי פתח תקווה תעשה עם זה. עוד כדור עומק, זהו רויזמן, רויזמן, רויזמן! אוי, הוא בעט עם רגל שמאל. הוא היה צריך להכין את עצמו או לחפש את אנס מחמיד שהיה ממוקם טוב. או פס עם הימין לאנס מחמיד, או בעיטה עם הימין לפינה הרחוקה. כדור נחת לו טוב עם רגל ימין דווקא. רויזמן. כדור הזה נהדף. רוצה לקרן נוספת של מכבי פתח תקווה. מבקשת נגיעת יד. אבל בוא נראה מה... כדור נטס אליו. אתה יודע, זה 50-50. מורה על פנדל. למכבי פתח תקווה, בתוספת הזמן. של המחצית הראשונה, ויטלי דמשקן רץ, בועט, 1-1 במושבה, מכבי פתח תקווה חוזרת בתוספת הזמן עם שער ראשון של ויטלי דמשקן, ושרון מימר עם כרטיס צהוב חייב להיזהר, זה עלול להסתיים פה בהרחקה. שוב סייד אבו פרחי, האופציות בתוך הרחבה, והוא בועט! הכדור הזה מלטף מלמעלה את השער. זה המצב הטוב ביותר במחצית הזו. לקראת חלוקת נקודות. עידן ורד. נגיעת יד. כדור הרוחב, הייתה שם נגיעת יד. פנדל. ויש צריכה להיות פה שריקה לפנדל. עוד יותר מהראשון. סמביניה נגע, הנה ההזדמנות, כן! צמד לויטלי דמשקן! דקה 90 הוא קובע פה מהפך לזכות מכבי פתח תקווה. איזה גול, איזה כדור חכם. אבל... זו התקפה הכי מסודרת במחצית השנייה. עידן ורד מתחיל איתה, וויטלי דמשקן נותן והולך, חמם והגש. 2-1 מכבי פתח תקווה, וזו השריקה האחרונה של סניר לוי. מכבי פתח תקווה משלימה מהפך מול מכבי בני ריינה וחוגגת ניצחון בית ראשון לעונת 24-25.